פעם ראשונה אני משחק קלאש רויאל. תפסנו את הגדול, לא כל כך עוזר, אנחנו נותנים מפסידים. נשתדל לעשות מה שאנחנו יכולים. וואי. הפסד. לא הפסדנו, יש עוד זמן. כולם עליו. אוי, הפסדנו. זה כמו שפותחים את הברול סטארס, רק שפותחים את זה ככה. קלאש רויאל. תגידו על התגובות איך להוריד את קלאש מיני. פס רויאל בלבל 7, אני בלבל 1. נעשה באטל. טוב, אני שם פה 4 אנשים. אתם לא רואים את זה, אבל שנייה, אני אראה לכם את זה. יורי קלאש רויאל בטאבלט, אני אראה לכם את זה במקליט מסך. ובמשחק הזה התחלנו להיות די טובים. וכולם יוצאים עליהם. חבר'ה. לא, בזבזתי את האש. טוב, הרגתי את כולם. נזמן עוד משהו. עוד שנייה אמרתי נזמין. צריך 5 בשביל הגדול. זה די הרבה, כי זה לוקח זמן להטעין 5. נותרו 60 שניות. לימה. וואי, אני חייב כמה שיותר. קדימה, שים כמה שיותר. 30 שניות. יאללה. יופי. צריך 5 בשביל הגדול, יאללה.
וואי, אנחנו ממש קרובים לנצח. אם אנחנו רק הורגים את האמצעי. בזבז את האש שלו. קדימה. קדימה מקשש. לא, השאירה אותו ל-40 HP. חצים. כן, ניצחנו עם החצים. חבר'ה, זה היה סרטון היום. אני הולך לעשות מקליט מסך של קלאש רויאל היום, ויותר בסרטון של מקליט מסך. יאללה ביי.